בן וינון, בקיצור, בחסות גו, מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם, המעניקה עד 45% הנחה בביטוח המקיף לרכב. גו, כוכבית 8811. כפוף לתנאי החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור, בוקר אור, רגע, תדבר, אני פה באמצע משהו. אני צריך... טוב, 9-3, ו... הנה, היום מקרים את הרייטינג. כן, ולא רק זה, גם בן גביר שהיה אצלי, ניצח את התחקיר עליו אצל דרוקר, אתה מבין? זה הכי נורא, זה כאילו פשוט, זה לפתוח את הבוקר בקריסה מוחלטת, פשוט מזעזע, לא מבין איך דברים כאלה קורים, אבל אין מה לעשות, זאת המציאות. כמו שצריך להתמודד עם זה ששר החוץ עומד להיות כנראה, רוביו קוראים לו? כן? מרקו רוביו, כן. מרקו? מרקו רוביו, כן. מרקו פולו, מרקו רוביו. לא, זה אחד שפחות או יותר בן גביר הוא מתון לידו, כן? ומזכיר המדינה זה וולץ קוראים לו, כן? זה עוד אחד שכאילו בנצי גופשטיין כאילו מתון לידו, בסדר? והשגרירה באום זה אחת, אלי סטפני קוראים לה, שהיא גם כן כאילו ברמה של אורית סטרוק. עכשיו, אוקיי, לא, אתם זוכרים את כל הדיבורים שהיו פה על זה שטראמפ עוד ניפרה מנתניהו ואנחנו עוד נוכל ממנו לקרדה וכל זה, שוב, אצל טראמפ הכל יכול להיות, כן? זה לא שאני אומר שהכל את זה פה, זה לא מדובר זה לא בצלל סמוטריץ', אוקיי? טראמפ הוא לא סמוטריץ', אבל אני אומר, סתם בתחושה, לפי האנשים שהבן אדם ממנה, אנחנו פחות או יותר צריכים להתחיל להרגיע את הממשל האמריקאי נגד מה שהולך לקרות פה עם איראן, כן? פשוט צריך שמישהו בעזרת השם גם עם הפלסטינים, כן? צריך פשוט שמישהו אחראי ייקח פה יוזמה וירגיע אותם, זה הכל, זה מה שאני מבקש. בוקר טוב. בוקר אור. התארגנת? סוג של. יום שלישי אני כותב מאמר לאתר האמריקאי, אז כאילו על הקסקס. כן. אז מה, לא הבנתי, אתה מסרת על המינויים של טראמפ בתורמה, כאילו אנחנו נגד? להפך, אני רק אומר, זה מעניין אותך הנושא? אני עוד דקה מברך שהחיינו, כן? כי אני לא מבין מה קורה פה. זה אנשים מדהימים. הרוביו הזה, העליתי עכשיו איזה קטע שאיזה תומכים פרו-פלסטינים כאלה שם, אני יודע איפה בקונגרס, או אני לא יודע איפה תופסים אותו, והוא נותן להם שם הרצאה נגד החמאס ונגד הפלסטינים, שהם משלמים, הם אומרים לו, אבל האזרחים, הוא אומר להם שחמאס זה האשמה, 100% של חמאס, הוא אומר להם, שהם מסתתרים מאחורי אזרחים. לא, אתה יודע, זה כאילו אני מדבר. איך אנשים אומרים לי, אתה אומר מה שאנחנו חושבים, אז אני אומר לרוביו, אתה אומר מה שאני חושב. מה שאני חושב, אתה אומר. לא, זה דבר, פשוט, והוא אומר את זה יותר טוב, ובאנגלית, כן? האנגלית שלי היא לא של, כמו של רוביו. עם כל הכבוד לזה שאני לומד אנגלית. לא, אין לי את האנגלית של רוביו, זה, בזה הוא עולה עליי. הוא עולה עליי בעניין הזה. והוא שר, ועולה, עומד להיות שר החוץ של ארצות הברית כנראה. אז זה. טוב, תשמע, חטפו פה בן אדם. מדינת ישראל עדה לאירוע של חטיפה של בן אדם. קוראים לו אלי פלדשטיין. הבן אדם כבר יותר משבועיים לדעתי במרתפי השבק. כשלא ברור לי מה קורה פה. ומה שהכי נורא זה שהתקשורת הישראלית עוברת על זה לסדר היום. זה נראה לסביר שחוטפים פה את האנשים על חקירה של הדלפה, שהתקשורת כל השנים אומרת לנו, כן, הדלפות זה נשמת הפה של הדמוקרטיה, ואנחנו בעד הדלפות, ואל תלחמו בהדלפות, כן, וכל מאות ההדלפות שהיו פה, והדלפות מטורפות, עם מסמכים, כולל עם מסמכים, שנתנו לאילן הדיין, ונתנו לרונן ברגמן, חשפו מקורות, וכל הדבר הזה, החשש לחשיפת מקורות, בדיוק כמו בסיפור הזה עם פלדשטיין, אותו דבר, וזה אני אומר לכם, מאנשים שאני מדבר איתם מתוך המערכת, שאומרים שבכירים בתוך המערכת, עד ראש אמן אומרים את הדברים האלה, כן? אני אומר את זה במידת ההסתייגות הנאותה, אבל זה מה שטוענים בפניי, לפחות אנשים שהם בתוך המערכת, ואת כל המקרים הקודמים פשוט לא חקרו ולא בדקו.
אבל פה, פתאום, על אירוע שהמסמך שרת את האג'נדה של ראש הממשלה, חוטפים אנשים לתאי המאסר והצינוק של, של השבק, ואנשים לא רואים אור יום. עכשיו, שבועיים כאלה של חקירת שבק, אתה גם מודה ברצח ארלוזרוב. כן? שלא תתפלו שפתאום הוא יהפוך לעד מדינה על זה שהוא התקשר לנתניהו בשתיים בלילה והודיע לו בשישה באוקטובר. שלא יהיו פה, שאף אחד פה לא יתפלא לי, כן? בקש לא להתפלא, אני מזהיר מראש. זה האירוע. עכשיו, אתמול שלי טפיירו בכאן 11 אומרת שיש הרמות גבות במערכת על זה שפרקליט המדינה, כן, מעורב עד לשד עצמותיו בתוך האירוע הזה. אנשים לא מבינים, כאילו, מה קורה פה? מה פרקליט המדינה מעורב, כאילו, ברמה הזה, איפה אני אחפש את הציוץ הזה שהיא אומרת, הנה, גורם בכיר במערכת אכיפת החוק נגד מעורבות היתר של פרקליט המדינה בחקירה הנוגעת לסביבת נתניהו. ממתי, עכשיו, אני לא יודע איזה חקירה זה, אני לא חושב שזה על המסמכים, אני חושב שזה משהו אחר, אלא אולי זיוף פרוטוקולים, שגם אין לי מושג על מה מדובר שם, ולא מצליח להבין. והציטוט שהיא אומרת, מבכיר במערכת, ממתי פרקליט מדינה יושב בחקירה שמתנהלת? עברנו חקירות ביטחוניות חמורות ורגישות של אנשים שעבדו עם האיראנים. פרקליט המדינה מעולם לא ישב וניהל תיק חקירה, במה שונה התיק הזה? הוא בעצמו מנהל את החקירה. אתם קולטים כמה זה מסריח האירוע הזה? אתם מבינים מה קורה פה בתור זה? עכשיו אני רוצה להדכן, שכחתי סליחה להדכן. הפרשה המטלטלת, השחיטה של בכיר בצהל עם הכיפה וכל האירוע שניסו לסחוט אותו וזה, אז אוקיי, תמחקו את הארכיון, לא היה ניסיון שחיטה, טעות כאילו, זה כבר לא מטלטל, זה מחליק. כבר השיער לא מטולטל, הוא עכשיו חלק. ואני יושב פה בוקר בוקר ואומר לכם כמה שטויות וכמה קשקושים וכמה אבלים הם יאכילו אותנו ומאכילים אותנו במשך שנים. יש לי את הזה. תשמיע לי את ירון אברהם וגיא פלג, שימו לב, הבדל של 3 ימים, כן? 3 ימים, בבקשה. נכון, דני, אנחנו מספרים הערב שליבת האירוע הנחקר בלשכת ראש הממשלה, הפרשה האחרונה, נוגעת לשאלה האם אנשי ראש הממשלה, הבכירים ביותר, שמם כרגע שמור במערכת בגלל שיש צו איסור פיסום, ניסו לסחוט, אין מילה אחרת, קצין בכיר במזכירות הצבאית, באמצעות תיעוד רגיש שלו שהם השיגו, כדי לקבל גישה, שים לב דני, ולשפץ תרשומות העוסקות בלילה שבין 6-7 באוקטובר. ואם אני אסכם, להבנתי, אין כאן אירוע של קצין בלשכת ראש הממשלה שאוספים עליו חומר, סוחטים אותו ואומרים לו, אם לא תאפשר לנו גישה לפרוטוקולים או אם לא תשנה את הפרוטוקולים, אנחנו נחשוף כלפיך חומר אישי. אהבתי את הנשיפות של קושמרו כשהוא מדבר שם. אין מילה אחרת, כן? אין מילה אחרת מסחיטה, וקושמרו נושף. כאילו, עוד פעם, הלשכה העבריינית, זה תת-תרבות עבריינית. זה כבר לא תת-תרבות עבריינית, זו עבריינות. זה הקוזה נוסטרה. זו הקוזה נוסטרה, כן? כל השטויות, האבלים, כן? הכתרים שהם קושרים. עכשיו, תקשיבו, יש גם את הזיוף מסמכים, יש איזו שמועה שזה אומר על התיעוד של מתי דיברו עם נתניהו, אז אתמול התחילו לצאת דברים, מתי הוא יצא, זה, שימו לב עכשיו, איך טל ברמן, שוב מנסה, כן, בערוץ 13, מנסה, וזה עוד פעם לא הולך, והגורם השפוי וההגיוני בתוך האירוע שאתם הולכים לשמוע, זה אביעד גליקמן. תבינו את המחוזות שלתוכם נקלענו, בבקשה. אחד הקייסים המשמעותיים של האנשים שמגנים על ראש הממשלה, זה שאם היו מספרים לו, אם היו רק מתקשרים עליו בשבעה באוקטובר, הוא היה מבין את חומרת העניין ומטפל בזה. באמת, אני למיטב ידיעתי באמת לא דיברו איתו, גם לא עם ברוורמן דרך אגב. כן, אבל זהו, לא, אתה אומר שכן ניסו להשיג את ברוורמן. היה ניסו להשיג את ברוורמן למיטב ידיעתי שלא צלח אבל. כלומר, לא השיגו אותו, לא דיברו איתו. אני לא יודע למה זה לא צלח, אבל בשורה התחתונה באמת, למיטב ידיעתי, לפחות לא הובא לידיעתם, לא של נתניהו ולא של ברוורמן, לפני 6:30 בבוקר. אוי, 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 לא דיברו איתו. לא, לא דיברו איתו. טוב, בוקר טוב. בוקר אור. טוב, מאיפה להתחיל? זה באמת
תתחיל בהתחלה, הכי טוב. בהתחלה? כן. בדרך כלל אני מתחיל מהאמצע. לא, אל תתחיל מהאמצע. אל תתחיל מהאמצע הפעם, תתחיל מההתחלה. צמוך עליי, צמוך עליי. אני אומר את זה לטובתך. בפעם ה-5,000, אין פה חקירה של הדלפה. אם היו חקירות של הדלפות, נתניהו היה נידון בערך ל-80 שנות מאסר, ואני הייתי מציע בהדלפות לחקור קודם את ההדלפה הכי חמורה, שזה להוציא באמצע צוק איתן תוך כדי ישיבת קבינט המצגת של הצבא, כמה הרוגים יהיו אם נתניהו יצטרך להגשים את הבטחתו ולכבוש את עזה. מכיוון שהוא רצה לברוח הביתה כרגיל, עד שהגיע הטבח, הוא הדליף באמצעות אנשיו, לאודי סגל, את המצגת הסודית ביותר של צהל תוך כדי ישיבת קבינט. יוצא ציפי לבני לשירותים, רואה את זה במסך בחוץ, היום נכנס, זאת אומרת, הרגע שמענו את זה פה, זה כבר אצל אודי סגל. זו הדלפה, והדלפות כמעט לא חוקרים פה. וטוב שכך, כי בסוף האינטרס שהציבור ידע כל מה שהוא צריך לדעת, ואף למעלה מזה, האמת שאין למעלה מזה, הוא יותר, גובר יותר על הצורך שלו יהיו הדלפות. מה שחוקרים זה גניבה של מסמכים שבכלל לא אמורים לצאת, מהסיבה הפשוטה שחשיפתם חושפת ושורפת מקורות שהמודיעין עבד שנים אם לא עשרות שנים להשיג אותם, ומסכנת חיי לוחמים ומתרפדת את המאמץ להשיב את החטופים, וכל זה נאמר בכל הערכות המעצר. זה מה שנחקר. ההוראה של מכונת הרעל שאיננו נשיא הכבוד, לא, סגן נשיא הכבוד שלה, נשיא הכבוד שלה זה יאיר נתניהו, זה פשוט להפיץ את הקטע הזה. למה לא חוקרים את כל ההדלפות? ההדלפות של אילנה דיין, גם ההדלפות שהיו אצלי, גם ההדלפות שהיו בכל המקומות, אגב, חלק גדול מההדלפות האלה היו על הראש לצבא והמודיעין, לא, קודם כל אושרו על ידי הצנזורה, אני מזכיר פרט שאינון משכיח שהצנזורה פסלה, אומר שנית, פסלה את, את הידיעות האלה, כי בהתחלה הפלשטיינים ניסו להוציא אותם לפה, אבל זה לא הלך פה. כי זה שורף מקורות, כי זה שורף, זה חיי אדם, זה חיי לוחמים. אז הלכו לג'ויש קרוניקל, שם המציאו, שם הם זעיפו לא רק לו ידיעי, אלא גם עיתונאי, והלכו לבילד. נגע לליבי שדיברת על פלשטיין החטוף. פתאום חטופים מעוררים בך אמפתיה. אני רוצה להזכיר לך, יש 101 כאלה פלשטיינים. וההבדל בינם לבינו זה שהוא עוד כמה ימים יהיה בבית והם לא. הם כבר 400 יום שם והוא לא. הם לא עשו שום דבר רע והוא חשוד שכן, אולי, לכאורה. והם לא מעניינים לא אותך ולא את סבתך, כמובן כמטאפורה. מה שמעניין אותך זה פלשטיין, כי זה עלול לסכן את חלילה, כן, את המשיח. אני רוצה להתקן אתכם שהעורך דין של פלשטיין, לא של פלשטיין, סליחה, של אחד הנגדים או הקצינים שהבילו את החומר, התראיין היום, אני לא זוכר כבר איפה, ואמר, הלקוח שלי אומר שפלשטיין אמר לו שנתניהו מבקש עוד מהחומר הזה שהחשוד הביא לו. עכשיו, נתניהו במערכת, אגב, הוא בזמנו נתניהו הדליף את מסמך שטאובר מעל דוכן הכנסת, תפסו אותו בשנת 2000, אחרי שהוא גורש בפעם הראשונה עם מסמכי גרעין סודיים ביותר שלא אמורים להיות אצלו, שהוא לקח בסוף הקדנציה בתיק ג'יימס בונד במלון בניו יורק, כל פורסם, כן, וכולי וכולי, מצגת כבר דיברנו. אז נתניהו יודע שראש הממשלה מקבל את כל המודיעין, עורכים לו אותו, מסננים אותו, עושים לו סיכומים מנהלים, יש לזה גם הגדרות, סגול מצומצם, קברניטים בלבד וכולי וכולי. מה שהוא לא מקבל זה את האגם הענק, שנקרא אגם המודיעין, של טריליוני פריטים, ששם יש גם דברים שעלולים לשרוף, מה שאמרנו, לשרוף את המקורות הכל כך חשובים, אם זה יומן טים, אם זה סיגן טים, מבצעי סייבר, you name it, והוא יודע שהמסלול הזה לכאורה, של קצינים בתוך אמן שמוציאים על דעת עצמם ניירות לאנשיו, הוא יודע שזו עבירה. אז לפי העורך דין לפחות, ולפי הלקוח שלו, הוא יודע ומבקש עוד. זה עד עכשיו. זאת אומרת, זה לגבי הדברים שהוא אמר. מה עוד הוא אמר חברנו פה? הוא אמר ככה. לא אמרתי כלום. בן גביר ניצח את דרוקר. טוב. א', זה לא נכון. קודם כל ברכות, אתה באמת ממקום שמיני אתמול, עכשיו אומרים לי, אתה מקום שביעי. סליחה, ממקום שמיני שלשום, אבל יש ארבעה ערוצים, בן. זה
פשוט לא יאמן. אתה כל פעם חוזר על הדבר הזה. בסוף אני אשאל, קודם כל, אל תיכנס לי לדיאלוג, בבקשה. אני לא נכנסתי איתך. לא, זה, תשים לב, אבל שעכשיו אני מולקשת ראש בראש, כן? שזה יפה. אנחנו כבר עכשיו ראש בראש מולקשת. לפעמים עוברים אותם כבר, שזה יפה. כן, אתם לא עוברים אותם. אחד, שתיים. זה שיש ארבעה ערוצים, אני אסביר לך לאט. חבל שאי אפשר לנקד בדיבור. אנחנו לא בודקים את הערוצים. אנחנו בודקים את התוכניות. ויש בערב, בכל ערב נתון, משהו כמו 15 תוכניות או 20 תוכניות בפריים טיים ב-11, 12, 13, 14. ואתה היום מקום שביעי של אתמול בערב, מקום שמיני של אתמול, ודרוקר. אני מברך אותך על ההתקדמות. דרוקר איזה עכשיו מקום. לגבי בן גביר. החלק הראשון והחזק יותר של התחקיר התפרסם אתמול, עשה 11 נקודות וניצח. לא יודע, לא ראיתי אגב אתמול, וגם לא ראיתי את הרייטינג. 9. אבל מחוץ לוויכוח הרייטינג, שהוא כבודו במקום המונח, אני חושב שראוי גם להתייחס לתוכן. ומה מתברר לנו? שבן גביר זה בכלל לא אידיאולוגיה. בן גביר זה פקה-פקה, זה פלברה. כל השיחות, עכשיו אי אפשר להגיד שזה מומצא, כי הכל מוקלט והכל כתוב, וואטסאפים שלו ושל חבר יועציו, שרובם בכלל לא קשירים למאכל האדם, כל מיני בנצי גובשטיין. אגב, עינון אתמול אמר שגובשטיין לא מייעץ לבן גביר, פה בתוכנית. כשהשמעתי לו את הקלטת, הוא אמר, טוב, זה שגובשטיין אומר שהוא מייעץ לבן גביר, לא הופך אותו ליועץ לבן גביר. אז אמרתי לו, כרגיל לא הקשבת, הוא לא אומר, הוא בקלטת הוא מייעץ לבן גביר, הוא על הקו בן גביר. בן גביר שואל שאלות, שואל מה לעשות, וגובשטיין אומר לו. אתמול כבר בן גביר אמר אצלך, זאת אומרת, הוא מרח לך פעם את הביצה, שהוא גאה בזה שגובשטיין היועץ שלו. אגב, אם הוא כל כך גאה בזה שגובשטיין היועץ שלו, למה הוא טבע את ג'וש בריינר ב3 מיליון שקל כשהוא אמר שגובשטיין היועץ שלו? בקיצור, חד גדיה. אז מה שרציתי להגיד על בן גביר, זה הבעיה היא עם התוכן. הבעיה שאתה רואה שאין מאחורי פקה פקה הזה של ה... קודם כל אנחנו כבר יודעים כי התוצאות מחרידות. גם אם הייתי נותן לאופר כסיף להיות השר לביטחון לאומי, התוצאה הייתה יותר טובה בוודאות. למה? כי יותר גרועה היא לא יכולה להיות. מכל הבחינות. לא רק השבעה באוקטובר אגב, גם כל ה... בכל המדדים, הפשע, המשילות, הרציחות, השודים, המכוניות, you name it, הכל קרס. אבל הוא שואל אותה מה לעשות, אני רוצה... בשבעה באוקטובר, מה שמעניין אותו זה איך הוא ייראה. אתם חייבים לשמוע את זה. ואת האיש הזה הוא מינה לאחראי על הביטחון הלאומי, ואחר כך אנחנו באים בטענות. את האיש הזה הוא מינה לאחראי על הביטחון הלאומי. עכשיו חובות שלי מאתמול, שהתוכנית הסתיימה שלא כדרך הטבע, לפחות מבחינתי, אני פשוט הכנתי אתמול את כל התגובות על כל מה שהוא אמר, רק לא הסתייע שאני אגיד אותם. אחד הדברים שהכי קוממו בדיבור האחרון שלו לפני שנפרדנו ולא כידידים, זה אתם מדברים על ברלין ומי שמדבר על לרדת מארץ, ואתם מדברים על לרדת מארץ ומי שאומר לרדת מארץ. אז שני דברים. הראשון, לגבי לרדת מארץ, יש אחד שכבר ירד מארץ, קוראים לו, אם אני זוכר נכון, יאיר נתניהו. הוא מאתמול בטנטרום, שזה בעצם מקבילה לטנטרום של עינון פה הבוקר. עכשיו אני בטוח שהייתה בגידה. עכשיו אני בטוח שהייתה בגידה, כן, ב-200%. אתם יודעים מה הוא אומר בעצם, הבן של ראש הממשלה? שאו בצהל, או בשבק, או במוסד, או כולם ביחד, בגדו, הם פשוט מסרו לסינוארת המפתחות של הצוללת, או של השערים שם, בזה. זה מה שהוא אומר, החלה הקטנה הזו. עכשיו, הוא אומר את זה תוך כדי ששלושה מאבטחים הגדילו, שלושה מאבטחי יחידה 730, מאבטחים אותו סביב השעון, זה עולה מיליונים, אם זה, כשיש מאבטחים, יש להם דירות, יש מכונית, יש נהג, יש הכל. הוא אומר את זה ביום שאני חושף לכם פה, התקיימה ישיבת ענק, חסרת תקדים במערכת הביטחון, סביב דרישותיה של משפחת נתניהו להבטחה, אפרופו הכתבם. הם רוצים, לדעתי הם רוצים מערכת כיפת ברזל אישית, זה כמובן מטאפורה. הם רוצים שיבוש תדרים בקיסריה ובשיירה, והם רוצים הגנה אווירית, והם רוצים שהכל יהיה משוריין ולכת. זה היה הכתבם הזה שפגע בחלון בקיסריה. אגב, חשיפה, לא נגרם שום נזק בתוך הבית, זה נבדק, אבל הכתבם הזה הוא הכתבם שגרם הכי הרבה נזק בהיסטוריה של הכתבמים, יותר מהכתבמים שהדליקו את כל תעשיית הנפט האיראנית. אז באותו יום שמתקיימת הישיבה הזו וכל הדרישות שם עולות, שאם הם יסכימו לאשר, זה עשרות אם לא מאות מיליונים, החלאה הקטנה מדבר על בגידה. והדבר הנוסף, וזה לגבי ירידה מארץ, הדבר הנוסף לגבי ירידה מארץ, זה אני מזכיר לכם שוב, הזכרתי לכם אלף פעמים את הדבר הזה. עורך מקומונים של ידיעות אחרונות ואומר לי, תשמע, יש קלטת. לא סיכים, אבל אתה תינת אומרת
אני מבין שלא הבנתם כלום, אבל אם תעשו גוגל... מישהו דיבר שם, אבל. מישהו דיברה שם. לא, מי שהיא, זה הטון. אם מדברת עם פעיל ליכוד בשם שמשון דרי, שנפטר בינתיים בשנת 2000, מסבירה שביבי גדול על המדינה הזו, אתם רוצים שיהיו פיגועים, בבקשה, ואם אתם רוצים... חזרנו לשיחה. שר, תעיר אותי כשהוא מסיים, בבקשה, תודה. לא, לא, אני מסיים, דיברתי הרבה כבר, אל תעשו, לא צריך, תשאר ער. אז כל פעם שמישהו ממכונת הרעל, או אפילו ינון עצמו, יתחיל את הנף ויגיד שאתם הקפלניסטים או בגיניסטים, ירידה מארץ, ברלין, תזכירו לו. אחד. סליחה, שכחתי עוד פרט. לא אני, אני נולדתי עם השם בן. נתניהו שינה את שמו לבן ניטאי וירד מהארץ, עד שאחיו נפל. זאת עובדה היסטורית. הוא כבר קיבל עבודה בבוסטון קונסלטינגס, אחרי שגמר את התואר ב-MIT 2. הבן שלו כרגע ירד מהארץ, רק שבניגוד לזה שאם אני ירד מהארץ, זה יעלה לי כסף, הבן שלו ירד מהארץ על חשבוננו. ושלוש, אשתו אמרה בשנת 2000, שביבי גדול על המדינה הזאת, אנחנו נעבור לחול ושהמדינה תשרף. לצערנו, נבואה שהתגשמה רק בחצייה. המדינה נשרפה, הם שרפו אותה, והם לא עברו לחול, אלא רק יאיר. זהו, תתעורר. לא, זה פשוט לא יאמן. כאילו, איך היכולת שלכם, כל פעם, ואתה במיוחד... למה שלכם? בוא נדבר אישית אחד לשני, שלי, זה אני. אני מייצג רק אותי. כי אתה מייצר ז'אנר מסוים, אתה לא היחיד, אני רואה גם נדב ויאל כזה, כאילו, כל מיני... זאת אומרת, כל מה שיש לכם להגיד... אבל זה מעליב. כל מה שיש לכם להגיד... לא, שנייה רגע, ינון, שנייה, לפני שאני מפנה. זה מעליב. אני מדבר עליך כל הזמן, ינון, ינון, ואתה אומר שלכם, אז אני מודיע לך, בלי לפגוע בזכויות, ואתה גם חשוף לתביעה, שאני לא מייצג איש למעט את עצמי, וגם זה בקושי. לא אמרתי שאתה מייצג. לא, אתה אומר שלכם, כאילו, הנה נדב ויאל. האפיון של... אני ונדב ויאל, לא לגמרי, אני חולק עליו. האפיון של השיח שלכם, של איך שאתם מתנהגים. כן, אגב, איך אתה אומר תמיד, אני לא העניין, אז למה אתה מדבר עליי כל הזמן? אתה תמיד היית אומר, כשהייתי מדבר עליך, אני לא העניין. עכשיו אתה אומר לי, אני מדבר רק עליך. אז, בן... לא, הפנייה כשאתה... תסביר כאילו מה הקונספט, בוא אני אסביר. מתי מפריעים, מתי לא מפריעים, אתה גם מפריע אסביר, לי עכשיו. אז אני אסביר, אני אעשה את זה בארבע כן, מילים. כן, אני אומר בזה, אתה גם מפריע לי בארבע עכשיו. מילים. כן, בארבע אבל, מילים. אז רגע, לא, להפריע, אבל הנה, אחרי ש... אז להפריע בארבע מילים רשות. מותר? להפריע תקשיב. בארבע מילים מותר? לא, אין אישור. לא מרשה. אוקיי, לא צריך, אוקיי. אני חכה לתורי, סבב. סתם, מרשה, יאללה. אז לא, ברצינות, אני ביקשתי, הפעם הנוסחה פשוטה. כשאתה מתייחס למשהו שאמרתי, תתייחס אליי. לא, אבל אתה לא היחיד. זה הכל, לא, בחיי. אני אומר לך שאמיתי, כאילו, יש לכם ז'אנר, שזה פשוט, זה מחמיר לב, והנה נתניהו בסינג שלו ליד המטוס, והנה השיחה של שרה מ-48, והנה זה שהוא אמר והוא הצביע נגד ההתנתקות, כל היום, ארכיונים, ארכיונים, ונתניהו רק, וכאילו מדברים איתכם על איזה משהו, אני מדבר על פלדשטיין, אני מדבר, לא, ונתניהו, וירידה מהארץ, ואתם אומרים, לא, אבל נתניהו אמר, והבן שלו במיאמי, וכל מיני סיפורים. טוב, זהו, סתם אמרתי, עכשיו בוא... סליחה, אני מתנצל, זה לא רלוונטי שהבן שלו כבר ירד ואשתו אימה בירידה, והוא תכנן לרדת, זה לא רלוונטי למה שאמרת על זה שאנחנו יורדים. סליחה, איך לא ראיתי את זה? תראה, מתנצל, הבן שלו לא ירד, הבן שלו לא במיאמי, ההתפלות שלכם לבן שלו היא רק מידע עליכם. זהו. שמה, הוא נתפל אלינו, שלושה מבטיחים זה אני משלם. וידך זיל גמור, היא רק מידע עליכם. ההתפלות שלכם לבן שלו, ליאיר נתניהו, רק מידע עליכם. אני לא נכנס ולא מדבר, זה מידע עליכם. עכשיו, בוא נגיד ככה, קודם כל, אם דרוקר זה דברי אלוקים חיים, כן, כל מה שהוא אמר, אז למה הערוץ שבו אתה משדר, תבלה 12, תובע את תבלה 13? הוא מאיים בתביעה. אם פה התחקיר, זה שהפסיד אתמול ברייטינג לפטריוטים שבו היה בן גביר, כן? אז למה תבלה 12 תובעים את תבלה 13? או שמה צריך להגיד, קפלן 12 תובעים את קפלן 13? זה קצת מוזר בעיניי. אתה לא מכיר את הסיפור? לא, אני מכיר את הסיפור, אני רק שואל, איך יכול להיות? אתה שואל, אתה מתאמר. איך יכול להיות שיש פה תביעה, כן? זה קצת מוזר בעיניי. עכשיו, בוא נגיד... ביקר לי שלא הבנתי מה אתה אומר. אוקיי, לא משנה. אני לא דיברתי אליך, דיברתי אל ההוא מאחוריך. אליכם. בדיוק. עכשיו תראה, בעצם אתה אומר לי שחוקרים פה, שלא אילנה דיין ולא רונן ברגמן ולא זה. בעצם אם אני מבין נכון, כן, את מה שקורה פה במדינת ישראל, שאף פעם לא הייתה חקירה כזאת של הדלפה, פעם ראשונה שחוטפים פה אנשים למרתפי השבק לשבועות,
על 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 הדלפה, כן, על הדלפה, על פלשטיין. אגב, אתה אומר הסיפור פה, אתה בעצמך אומר הסיפור הוא הגניבה של החומרים. אז אם הסיפור הוא הגניבה של החומרים, למה פלשטיין במעצר? אם זה הסיפור, למה פלשטיין במעצר? אוקיי, הבנו, הוא פרזה, העביר את זה לבילד, הבנו. אבל אם הרצון הוא לא להפיל את נתניהו, למה הוא במעצר? מה האירוע? עכשיו זה דבר אחד. דבר שני, שזה מופרע לחלוטין, כן, במדינת דמוקרטית, וכל התשקורת שותקת. זה דבר מדהים, פשוט מדהים. הדבר השני, אם אני מבין נכון את הרציונל, אז בעצם עד היום לא הייתה שום הדלפה מתוך המערכת שסיכנה מקורות. אם אני בודק את ההתנהגות של השבק, כן, באירוע הזה, עד היום, כל מה שראינו, ההדלפות המטורפות בזמן מלחמה, מסמכים, לפני המלחמה, הכל, כל מה שראינו בכל ערוצי התבלה, דיווחים, עד היום לא הייתה שום הדלפה ממערכת הביטחון שסיכנה מקורות עד שהגענו לאירוע של פלשטיין ולשכת נתניהו. זה הרציונל שהם מנסים למכור לכם עכשיו, כן? תבינו, זה הרציונל שבן כספית ניסה למכור לנו עכשיו. תבינו כמה זה מופרע, כן? שפתאום יש חקירה לראשונה שאני זוכר אירוע כזה. יכול להיות שהיה לפניי או שאני לא זוכר, עדיין יש לי כבר מתחילות לי בעיות זיכרון. תמיד היו לי בעיות זיכרון, עכשיו הם מחמירות. עכשיו אני אומר לך, אני פשוט לא מבין. איפה הרציונל? איך יכול להיות פעם ראשונה שהייתה, פעם ראשונה שהשבק נזעק? פעם ראשונה, את פלשטיין, שלושה שבועות, אני כבר לא יודע כמה. עוד מעט הוא מודה שהוא אחראי לשבעה, הוא הבוגד. הנה, מצאנו את הבגידה. מצאנו את הבגידה, זה פלשטיין, הוא הבוגד, מצאנו אותו. זהו, זה האירוע. שתבינו על מה אנחנו מדברים פה, כן? אבל אתה אומר שזה עלול לסכן את המשיח, בגלל זה אני אומר את זה. אבל השבק אתמול אמר לי בהודעה רשמית שראש הממשלה בכלל לא נחקר, הוא לא... מה הם אמרו לי? בוא, אני אחפש את זה, איפה זה? אני שלחתי להם, מישהו אמר לי שמעורה בחקירה, אמר לי שהשבק מנסה להפוך את הקצין, שם הקצין אחד שעצור, להפוך אותו לעד מדינה נגד נתניהו, ושמופעלים עליו לחצים להחליף עורך דין לאחד כזה שמתמחה בהסכמי עדי מדינה, ושהוא מסרב. אז העברתי שאילתה לשבק. השבק ענו לי ככה, השירות אינו עוסק בגיוס עדי מדינה, ב' יובר שהחקירה עוסקת במסירת מידע מסווג ללא היתר ופגיעה בביטחון המדינה, ואינה עוסקת בראש הממשלה. כלומר, לפי השבק לפחות, כן, לא אמרתי שאני מאמין לדבר הזה, כי זה בעיניי דברים קורים פה מאוד מאוד מוזרים, אבל לפי השבק זה לא עוסק בראש הממשלה החקירה. אז זה גם זה שומט את השטיח, עוד שטיח, אני כבר לא יודע איך אתה עומד, מרוב שטיחים שנשמטו לך מתחת לרגליים, כן? זה כבר לא ברור לי מה האירוע הזה, כן? לא מבין מה האירוע הזה. זהו, זה מה שרציתי להגיד. עכשיו בוא נמשיך הלאה. בוא נמשיך הלאה, זה בעניין הזה. זה בעניין הזה, כמה דברים משעשעים. קודם כל, אתמול לפיד נפגש עם פורום תקווה לדעתי, והוא אמר להם שהוא תומך בגירוש משפחות מחבלים. הוא צייץ את זה גם. אני תומך בגירוש משפחות מחבלים. אני רק רוצה להזכיר לכם, בשבוע שעבר, יאיר לפיד הצביע נגד גירוש משפחות מחבלים. עכשיו תסבירו לי, אנשים, מה אני מפספס פה, מה אני לא מבין. איך יכול להיות שהדבר הזה היה ראש ממשלה? איך זה יכול להיות? תציבו אותו מול נתניהו, שנלחם פה לבד במלחמה הזאת, מול כל כוחות הרשע בעולם, כן? שמזל שיש לו את הגיבוי שלנו, של רוב עם ישראל, שיש לו... אבל באמת, כאילו, כל כוחות הרשע בעולם עובדים נגדו. לצערנו, ממשל ביידן פעל נגדו, כן? בתוך כדי מלחמה, אבל בסדר. איך משווים את הדבר הזה, יאיר לפיד, שאני אומר לכם, אני יכול להקריא לכם גם, הוא צייץ אתמול, אני תומך בגירוש משפחות מחבלים, שבוע שעבר, לפני כמה ימים, הוא הצביע נגד גירוש משפחות מחבלים. טוב, זה דבר אחד שהוא מצחיק. דבר נוסף שהוא מצחיק, זה שהיה ציוץ של מישהי בשם מיכל פעילן, שהיא, שר, מה אתה נכנס? מה קרה? מה האירוע? לא הוא נכנס כזה בדיוק הזמן, איך שאתה גומר, זה בדיוק הזמן לצעוק עליי שצריך לסיים. חכה, זה הלוז, לפי הלוז, זה פשוט הלוז. לא הבנתי את האירוע. אתם ברדיו מסחרי, אם עוד לא הבנתם. יש פרסומות, אתם מזה מתפרנסים, כן? אה, באמת? כן. חבל שלא ידעתי. אתה פעם ראשונה פה? אתה רוצה שאני אסיים? אתה, הוא מרוב שהוא לא ידע, טוב, לא חשוב.
אתה רוצה שאני... חברים, נצא לפרסמות ותמשיכו את הדיון. לא, אז תן לי לסיים. אז תן לי רק לסיים. לא. מה שהתחלתי, רק על... לא, באמצע משפט, תן לו סיים. ואחרי כך אני עונה לו. רק על המשפט. לא, אבל אחר כך בן עונה לך. לא, אני עונה לו אחרי הפרסומות. ואני אחרי הפרסומות. אסטורליה, יאללה. אתה מבין מה קורה פה? מה קרה פה? איזה מפה? הנה, יאיר לפיד, אני בעד גירוש משפחות מחבלים. לא, לא טעיתי. כן, זה הדבר האמיתי מה שאמרתי לכם. עכשיו, לגבי הציוץ של מיכל פעילן, מתקשר, ענמתם. מספרך בתור. ממש במתח עם מיכל פעילן. ארבע, ממש. עצרתי את נשימתי. לא, אתם קלטתם שתמיד יש איזה רווח כזה בין מספרך בתור עד שהם אומרים את המספר? אז בוא תמצא את זה אחרי, בסדר? בן וינון, בקיצור. אני לא אמור לענות לך עכשיו? לא, אתה עונה לי, זה ייקח לי דקה. קודם כל מיכל פעילן, שימו לב לציוץ שלה. במשך שנה, היא מראה איזה מירי רגב כאילו בכנסת, וכתוב, במשך שנה וחודש, סימן קריאה, מאז תחילת המלחמה, נכחה מירי רגב רק 45 שעות בכנסת, והופיע בוועדה אחת בלבד. לצורך העניין, ינון אזולאי למשל היה 1,919 שעות, אמיר אוחנה 1,686 שעות. איך יש עוד אזרחים שמרגישים שזו האישה שמגיע להם שתייצג אותם בכנסת? יש רק בעיה אחת בציוץ הזה, והיא שמירי רגב אינה חברת כנסת, אוקיי? וזה כתוב בציוץ שמיכל פעילן בעצמה מעלה, שתבינו את האירוע. השנאה שלהם הוציאה אותם מדעתם, תבינו. השנאה מקלקלת את השורה. זה הזיה. אמא תרחמי, אבא תרחם. זה דבר אחד, והדבר השני הוא שאסף ליברמן... מהתאגיד, כן, השתתף אתמול בזום, או לפחות אמור היה להשתתף, בזום של המחאה נגד הממשלה. מגיש, לדעתי מגיש בכיר בתאגיד, משתתף בזום של יאיה פינק, שכאילו זה של עבר בקבוצות המחאה, היום יום שני 9 בזום, וממשבר לתקווה, על הדרך לתיקון, והסיפות להיות דווקא עכשיו, וכל מיני אנשים שם, אירוע שכאילו איזה אנשים של המחאה, אסף ליברמן, תבינו איפה אתם נמצאים. בוקר טוב, תודה, בן, דבר. סורי, לא שמעתי מה אמרת על אסף ליברמן. הספיק לי במיוחד פעילן. ככה, אני מודה לך על שהזכרת את מירי רגב. מעניין את סבתא שלי אם היא חברת כנסת או לא, וכמה פעמים היא הייתה, למרות שזה חשוב. אם היא הייתה חברת כנסת, זה חשוב כמה היא הייתה. מה שיותר מעניין אותי בנושא מירי רגב, זה כמה פעמים היא הייתה בחול על חשבוננו. איזה נסיעות תענוגות בכל מיני קוסטה ריקה או סרי לנקה או הודו או מקסיקו או כל מיני, כי זה חשוב לשר התחבורה. מה שמעניין אותי יותר בנושא מירי רגב למשל זה מה קורה עם מספר תאונות הדרכים והרוגים. להגיד לכם מה? עלייה תלולה דרמטית מטורפת בכל הפרמטרים, כולל אגב הכי מדאיג אצל נהגים צעירים, כי היא לא עושה כלום. ומזל שהיא לא עושה כלום, כי אין לה כישרון לעשות כלום. היא לא מהתחום, כמו שאומרים. והדבר האחרון שמעניין אותי בהקשר של מירי רגב, זה התפקיד השני של הזה, להתאבד על להחזיר לפה קצת חברות תעופה, אבל אף כלב מצורע לא טס לפה. זה גורם למחירי הכרטיסים להמריא לשמיים, והיא לא עושה כלום, ואם היא עושה, אז היא רק מזיקה. כשהיא נסעה להונגריה להסביר שהיא רוצה להחזיר את וויז או שמיז, כאילו שבוע אחרי זה הם הודיעו שהם לא יטוסו לפה יותר לעולם, ואני די מבין אותם, לא בגללנו, בגללה. אז זה לגבי מיר רגב. מקודם הוא אמר, ונשאר בחיים איכשהו, אם אני צריך... שכנוע שאין אלוהים, ואני לא יודע אם יש או אין אלוהים, אבל במסגרת הטיעונים, כן, אם יש טיעונים שיש אלוהים ויש טיעונים שאין אלוהים, אין מאלה שלא יודעים, זה נקרא אגנוסטיסט. אבל אם אני צריך ברובריקה של אין אלוהים, זה שהוא הצליח להגיד את המשפט, אתם נתפלים ליאיר נתניהו, ולהישאר בחיים, כאילו אם היה אלוהים, לדעתי פה עכשיו, אלוהים סביר, משל האזרח הזה היה צריך להקוט אותו בברק, הוא היה צריך להתפחם באולפן. ולמה? כי מי שנתפל זה יאיר נתניהו אלינו. אנחנו משלמים הרבה מאוד כסף מיסים כדי לממן אותו. אנחנו לא נשכח את הקלטת שבה הוא הסביר שאבא שלי פרגן לאבא שלך ב-400 מיליארד, אז אתה לא יכול לפרגן לי 400 שקל לחשפנית, כאילו הכוונה היא לבן של איזה טייקון גז. והאיש הזה משני מאבטחים עלה לשלושה, כל אורח החיים שלו בארצות הברית ממומן על ידינו, והוא מאשים תוך כדי כל זה, תוך כדי מלחמה, הוא מאשים את מערכת הביטחון בבגידה. אגב, מישהו שלח לי
את חוק 103, סעיף 103 לחוק העונשין. מי שהפיץ בשעת לחימה ובכוונה לגרום בעלה בציבור ידיעות שיש בהן כדי לערער את רוח חיילי ישראל ותושביה בעמידתם פני האויב, דינו מאסר 5 שנים. אני לא יודע מה איתכם, אבל אם הבן של ראש הממשלה, שחשוף לה קצת אינפורמציה, אומר, כן, אומר שאנחנו, יש פה בוגדים, זה, זה לא מרגל רוסי, זה, זה ראש השבק, הבעל ששקמה ברסלר, הרמטכ"ל, ראש אמ"ן, כאלה, זה, זה מערער את הרוח, כן? אתם מסכימים איתי עכשיו. והדבר האחרון שקשור ליאיר נתניהו, ואת זה מישהו שלח לי עכשיו, זה שהערוץ שלי, נון, ערוץ 14, שהרגע הוא אמר, למה אתם נתפלים ליאיר נתניהו, שולח שליחה לארצות הברית, אתמול היא בישרה לנו את זה, ליבי אלון או משהו כזה, ולאן היא נוסעת? אני מתרגשת לשתף אתכם שאחרי תקופה משמעותית ומאתגרת, אמשיך לסקר את חדשות החוץ מעבר לים כשליחת ערוץ 14 לארצות הברית. ואיפה היא תשב? היא מספרת את זה. בוושינגטון, איפה שיושב הנשיא? לא. בניו יורק, איפה שיושבת הקהילה היהודית וכל הפאוור? לא. במיאמי היא תשב. משם היא תסקר את ארצות. אגב, מרחק ממיאמי לוושינגטון הוא כמו המרחק מפה ללונדון בערך, כן? זה לא קרוב. או לפריז. אז זה לגבי יאיר נתניהו. עכשיו לגבי, אף פעם לא הייתה כאן חקירה על הדלפה. גם את זה הוא אמר, ונשאר בחיים. זה סטנדאפ, חבר'ה. קודם כל היו פה 230 מיליון חקירות על הדלפה. אפילו פעם, למרבה הצער, הייתה חקירה על הדלפה נגד, בהקשר לסיפור שלי, והם אפילו תפסו את המדליף, הוא הלך השבועיים לבית סוהר, לצערי הרב, לא בגללי. שתיים, ענת קם. כמו שהוא אמר שענת קם לא נשמה בגניבת מי, ואז הקראתי לו מהוויקיפדיה שהיא נשמה בגניבת מסמכים בדיוק. ענת קם זה דוגמה מצוינת, כי הגניבה של המסמכים גם עשתה הרבה נזק וגם חשפה הרבה מקורות, והיא נחטפה והיא נעצרה והיא הייתה עצורה הרבה מאוד זמן, והיא גם הלכה לבית סוהר. אז למה פלדשטיין חטוף? כן, עכשיו קודם, ואני חייב להגיד לך מה שהשבק אמר לך, גם אני לא אומר כרגע, אני לא יודע שזה בכלל הולך להגיע לנתניהו, אבל אתם בקטע של על ראש הגנב, אתם כבר ונתניהו. חבר'ה, כרגע, את שאלת למה פלדשטיין במעצר? כי הוא החשוד המרכזי, בגלל זה הוא במעצר. והחקירה תמצא את עצמה, ואז הוא יכול להיות שהוא שוחרר. איך הוא החשוד המרכזי אם לא הוא הדליף את החומר? כי מי שלפעמים הפרצה יותר חשובה מהגנב, חוץ זה שאתה לא מצוי בפרטים, וגם אני לא. כרגע מה שיש להם זה פלדשטיין. בפרטים, למה אתה אומר שהוא החשוד המרכזי? כי כרגע הוא החשוד המרכזי, מזכים מה שאנחנו יודעים. מה פתאום? הוא לא. אוקיי, אבל אתה קצת מפריע לי בקטנה. הוא כן, הוא במעצר כי הוא חשוד. ואני מזכיר לכם איך החקירה הזו התחילה, כי הם הרי כבר טוענים להפיכה, אחרי הבגידה קיבלנו הפיכה, ורוצים להפיל את נתניהו. החקירה הזו התחילה כך. המסמכים האלה נגנבו. זה לא מסמכים שהודלפו על ידי מישהו שקיבל אותם, פוליטיקאי, קצין, אגב, קצינים כמעט לא מדלפים, אמרתי לכם את זה, בטח לא מסמכים. הם כן מתדרכים, יש שיחות עומק והכל. ברגע שהם הודלפו, נגנבו, הודלפו וגרמו נזק אדיר, מבצעי ומודיעיני בזמן אמת במלחמה, לרמטכ"ל לא נותרה ברירה והוא ביקש מהשבק לחקור. אף אחד לא העלה בדעתו לאן זה יגיע. אף אחד לא ידע שקיים יהודי בשם פלדשטיין. אף אחד לא ידע כלום. ואני מזכיר לכם, שלא בודקים הדלפה של מסמך שאני פרסמתי, או שאילנה דיין פרסמה, מהסיבה הפשוטה, הוא עובר פה צנזורה. ולכן, אוטומטית, זה עונה לשאלה של אינון. מה, זה לא שרף מקורות? לא אינון צ'יק. אם המסמך עבר צנזורה, זה אחרי שהוא נבדק שהוא לא גורם נזק בשריפת מקורות או לביטחון המדינה או לחיי אדם. זה עקרון הפעולה של הצנזורה. לעומת זאת, הפלדשטיינים עקפו את הצנזורה, נתנו את זה פה למקורביהם. ברגמן פרסם את זה בניו יורק טיימס. על הניו יורק טיימס זה אירוע אחר, ואתה לא יודע שזה ברגמן, כי הוא תמיד חתום שלישי בידיעה. אגב, להגיד לך משהו, אני לא אוהב את הקטע הזה, אבל זה דיון לגמרי אחר. לא בקטע של אוהב או לא אוהב, בקטע של עקיפת הצנזורה. אז אני לא אוהב שעוקפים צנזורה, אני לא מכיר את המקרה שאתה מדבר עליו כרגע. גם השבק יכול להיות לא הכיר. בודקים, מחפשים. אגב, ענת קם. אינון. לא, רק 4 מילים. רק 4 מילים. אבל אתה לא ביקשתי הפעם, לא חשוב. אני מבקש רק 4 מילים להגיד לך. 4-5, כן. שבמקרה של ענת קם כתוב, בחקירת השבק עודתה קם אחרי דקות אחדות, שהיא, כי היא מסרה את המסמכים לבלאו, היא נעצרה, והוסמה במעצר בית. לא מרתפים, לא עינויים, לא צינוק. תודה, פרסומות.
לא, לא, מה פתאום? ישראל במלחמה, לוח שידורי מיוחד. עכשיו, ינון מגל ובן כספית. טיפ לנהגים. זכרו, בקניית רכב מיד שנייה, תג המחיר נקבע בין השאר לפי קילומטראז' נסועה, לעומת שנת ייצור. ככל שהקילומטראז' הממוצע של הרכב גבוה יותר, המחיר אמור להיות אטרקטיבי יותר. בחסות בדג'ט, המציעה למחירה מבחר רכבים שמורים ואטרקטיביים במחירים נוחים במיוחד. בדג'ט, פשוט להנות מהדרך. 103 זוהי תזכורת לכלל ציבור הנהגים והנהגות. תבנדלו. בביטוח ישיר תענו מבנדל של הנחות, הכולל עד 45% הנחה לביטוח המקיף לרכב, ועוד הנחה על כל ביטוח נוסף שתבנדלו. התקשרו עכשיו 037-5, כפוף לתקנון בנדל. IDI, חברה לביטוח בע"מ. הקשר לחמש, ביטוח ישיר. דלתות פנים? קרפריה. דלתות פנים מעוצבות? קרפריה. ועכשיו מבצע. 15% הנחה לדלתות פנים נבחרות. טויוטה טיים. ימי מחירות מיוחדים. בואו להתחדש על בטוח ולמצוא את הטויוטה שבטוח תתאים לכם ברכישה או בליסינג. מחכים לכם באולמות התצוגה של טויוטה עד 22 בנובמבר. כפוף התקנון באתר החברה. כרטיס שלא צובר שום דבר, זה כסף לפח. שום דבר, שום דבר. זה מקס בטוטל או כסף לפח. כרטיס האשראי היחיד שנותן לכם קשבק למה שתבחרו. קניות, טיסות, חיסכון והשקעות. להצטרפות, כוכבית 8040. אי עמידה בפירעון האשראי עלולה לגרור חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. כפוף לתנאי החיתום. תנאי הצטרפות לכרטיס ולתקנון ולאישור המלווה מקס. בלק נובמבר ברשת גוד נייט. מבצעים מיוחדים בכל המחלקות. 35% הנחה על מזרנים ועוד הנחות. גוד נייט. מהקומקום הכי קטן עד המקרה לבן, כל העולם יודע מידע. יצרנית מוצרי החשמל מהגדולות בעולם, מידע, מקבוצת המילטון. כל העולם יודע מידע. בלק נובמבר סייל בשומרת הזורע. הנחות ענק ומבצעים חסרי תקדים בכל מחלקות הריהוט. עכשיו בשומרת הזורע, בסניפים ובאתר. לרגל יום הזיכרון ה-29 לרצח ראש הממשלה יצחק רבין, באו לחוות את ההיסטוריה מקרוב, לגעת בנקודות המפנה של המדינה ולבקר בתערוכה החדשה מלחמות תשרי, 50 שנה ויום. הכניסה חינם מ-4 עד 14 בנובמבר, מ-3 אחר הצהריים עד 7 בערב. להזמנות כוכבית 4585. מצטרפים החודש לביטוח המקיף ב-AIG ונהנים מביטול ההשתתפות העצמית ב-4 שקלים לחודש. עושים את זה טוב יותר. כפוף לתנאי הפוליסה והמבצע, AIG ישראל, חברה לביטוח בע"מ. חודש המים בתמי 4. מתקדמים היום ונהנים ממחיר מיוחד לחודש נובמבר בלבד, כדי שגם בחורף כולם ישתו יותר מים. תמי 4, כפוף לתקנון. שלום, כאן נפתח, המפתח של משרד הבינוי והשיכון. זקוקים לסיוע בדיור? עוד לא בדקתם מה זכויותיכם? אני כאן, כדי לפתוח לכם את הדלת. אצלנו מחכות לכם מגוון תוכניות סיוע בדיור. לפרטים חפשו יפתח המפתח או פנו אלינו באתר, בסניפים או במוקד הטלפוני. משרד הבינוי והשיכון. פותחים לכם דלת למגוון פתרונות דיור. משלומו שומרים לכם על המחירים? כן. עכשיו בליסינג הפרטיפולי של שלומו, רק עד סוף נובמבר, מגוון דגמי 2025 במחירי 2024. ליסינג פרטיפולי, כל היתרונות של רכב חדש בלי החסרונות. התקשרו עכשיו, כוכבית 8890. שלומו, תמיד כן. כפוף לתקנון. הלוואה לרכב חדש? קודם כל בנק הפועלים. התקשרו עכשיו וקרו הלוואה בריבית משתלמת במיוחד. כוכבית 2420. בנק הפועלים. אי עמידה בפירעון ההלוואה עלולה לגרור חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל, כפוף לאישור הבנק ולתנאיו. 103 FM. 103 FM. ישראל במלחמה. לוח שידורי מיוחד. עכשיו, ינון מגל ובן כספית. אז ינון שאל ואנחנו נענה, למה ענת קם הושמה במעצר בית די מהר? הסיבה, קודם כל היא הלכה לבית סוהר, בואו נשכח. שתיים, הסיבה פשוטה, ענת קם עודתה והיא הייתה הסיפור כולו. היא עבדה בלשכה של אותו אלוף, היא גנבה את המסמך, אבל גם הם עודים. אתה לא חייב להפריע לי. היא עודתה וכל הציר הזה היה שני אנשים, היא ואורי בלאו, כאן מחפשים
עוד אנשים. כאן היה ערוץ שלם מהצבא עם 4-5 חשודים כרגע, ומה שמיכה פטמן אומר הבוקר, הוא אומר שהחשוד ראה מסמך של, שצריך להגיע לראש הממשלה. פלדשטיין אמר לו שהוא יעשה שימוש תקשורתי, ואחר כך הוא מוסיף שפלדשטיין טען בפני החשוד שהמסמך הגיע רק לנתניהו, וכי ראש הממשלה פינה לנושא את היום, הוא מבקש לקבל מסמכים נוספים. ולכן, מכיוון שזה לא פוענח עדיין, וצריך לפענח את זה, ואגב, כל זה קורה תוך כדי מלחמה, בניגוד לענת קם, תוך כדי שחיילים נהרגים, ותשימו לב שהוא דיבר רק על זה הבוקר, במקום על 5 הרוגים בעזה. לא, זה מביש. זה המצב. זה הטיעונים. אנחנו נחזור. בן וינון, בקיצור. הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור. הפודקאסטים של 103 FM. בן וינון, בקיצור. בחסות. גו, מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם. המעניקה עד 45% הנחה בביטוח המקיף לרכב. גו, כוכבית 8811. כפוף לתנאי החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור. הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור. הפודקאסטים של 103 FM.